באפטר אפקטס, בניגוד לתוכנות אדובי אחרות, שכבה יכולה להכיל אך ורק אובייקט אחד. אלא אם כן זאת שכבה צורה, כי וואלה, לא ברור למה. והאופרטורים בתפריט עד לא תמיד מתנהגים כמו שציפיתם. כן, אני מסתכל עליך מרג' פאת. ולמה צריך שלוש הגדרות שונות לשליטה בגודל? ספוילר, התשובה להכל היא היררכיה. אבל אנחנו נגיע לשם. אז, לחיצה ארוכה על כלי הצורות תציג את כל הצורות. סופרייז. נבחר ב-Rounded Rectangle Tool. ותוך כדי היצירה עם העכבר אפשר ללחוץ גם על מקשי החיצים כדי לכוון את רמת העיגוליות של הפינות. אני אלחץ כמה פעמים על קיצור המקלדת Q כדי לצייר משולש עם כלי הכוכב, אבל התוכנה זוכרת לי את הגדרות הכוכב האחרונות שעשיתי, וזה לא מסתדר עם מה שאני רוצה להכין כרגע. אז אני אבטל את הכוכב הזה עם Ctrl-Z, אלחץ דאבל קליק על כלי הצורה כדי לאפס את הכוכב, נעשה שוב Ctrl-Z כדי למחוק אותו, ועכשיו אני יכול לצייר כוכב סטנדרטי, ותוך כדי הציור עם העכבר נלחץ על חץ למטה כדי להוריד את מספר השפיצים, ואפשר לשנות את מיקום יצירת הצורה אם מחזיקים את מקש רווח לחוץ יחד עם העכבר. שזה קיצור שעובד על כל הצורות וגם על מסכות בזמן יצירתן עם העכבר. רוצים להרחיב מסכות לחמש יחידות? אז לינקים בדסקריפשן, לכל זה. נסמן את שכבת הצורה כדי להזיז את כל הצורות יחד, וכשהשכבה מסומנת נעשה קונטרול קליק על המלבן כדי לבחור רק אותו, ואז נחזיק אלט ונגרור אותו כדי לייצר שכפול. נבחר גם את המשולש עם שיפט, ונקבץ אותם לגרופ עם קיצור המקלדת קונטרול ג'י. נוסיף לקבוצה את האופרטור מרג' פאת מתפריט עד, ונגדיר אותו למצב סאבטרקט כדי לקבל שפיץ יותר מתאים לבועת שיחה. אפשר להוסיף גם סטרוק מסביב לכל הבלון, רק צריך לוודא שהוא מופיע היררכית אחרון אחרי כל הצורות כדי שהוא יקיף את הכל. נבחר את הפנטול כדי לצייר את הכאילו טקסט. אם אתם מסתבכים עם פנטול באופן כללי, אלוהים ברך אתכם בלינקים בדסקריפשן. ואני רוצה לעשות 2-3 שורות של כאילו טקסט, אז בשביל העצלות והדיוק נוסיף ריפיטר. אך אבוי, הריפיטר לא עושה מה שאני התכוונתי, כי אני רציתי לשכפל רק את הקו, אז נגרור את הריפיטר לתוך הכאילו טקסט, ועכשיו אפשר להשפיע על המיקום של השכפולים מתוך הטרנספורם של הריפיטר. כדי לעשות את השורה האחרונה קצת יותר קצרה, אני אוסיף את האופרטור Trim Path, ונקצר קצת את ערך האנד. גם זה לא עושה את מה שהתכוונתי, זה בגלל שיש לנו פה אופציה שנקראת Trim Multiple Path, שמוגדרת כרגע לכולם ביחד, ואפשר להגדיר אותה לאחד אחרי השני. וגם זה לא פותר לי את הבעיה, כי נחשו מה? היררכיה. אז, אם נגרור את הטרים פאת להופיע אחרי הריפיטר, הוא יתייחס לכל אחד מהשכפולים כאילו הם צורה בפני עצמה. עכשיו, כדי ליצור את האנימציה של השלוש נקודות, אני אשכפל את הצורה של הקו עם קונטרול D, ואני אשנה את ערך הסטארט בתוך הטרים פאת ל-100%. מה שזה עשה זה השלים לנו את החתיכה החסרה שהורדנו מהטקסט הקודם, ואנחנו יכולים לעבוד עליה בנפרד. ניכנס לסטרוק, נלך לערך של Dashes, נלחץ פעם אחת על פלוס כדי להוסיף את האופציה של קבקוב, ולחיצה נוספת על הפלוס תוסיף את האופציה של שליטה ברווחים. עכשיו קיבלתי נקודות. אני אחזיר רגע את הטקסט המקורי. בתחת הטרים פאת אפשר לקצר את ערך הסטארט כדי לקבל בדיוק 3 נקודות. בשביל האנימציה, אני אלך שנייה קדימה בזמן, אני אנפיש את הסטארט, נלך לתחילת האנימציה, ואני אעתיק את ערך האנד, ונוסיף את האקספרשן לופאוט כדי לגרום לזה לרוץ לנצח. אז באמת בשכבות צורה, כל האופרטורים, הרפיטר, והטרים פאת, והסקייל, והסייז, הכל מושפע ממי נמצא לפניי, מאחוריי, מצדדיי. תראה פה גם בפעם הבאה. ביי.